לרפואת הילד יהודה יאיר, בן יוסף היהודית, יש לנו אורח חשוב, הרב מרדכי ציון. אומנם הוא טוען שהוא לא אורח, אז הוא חולק על אברהם אבינו, שאמר גר ותושב אנוכי עמכם. כלומר, הוא גם תושב, אבל הוא גם גר. תראה איפה הצ'ופצ'יק השני פה. הוא גם גר, כלומר אורח, וגם תושב. אם כי יש כמה פירושים. שהוא אמר להם, אם אתם נותנים לי מערת המכפלה בתור גר, מתנה, בטוב לב, טוב, אם לא, אני תושב. אני מביא ג'יפ דולר ואני מחסל אתכם. אם כן, הרב מרדכי ציון, שעלה לארץ לפני י"ב שנה, והוא כולו ציון, גם השם ציון. גם מרדכי זה קשור לארץ ישראל, בגלל מרדכי נתרדשה כל העלייה לארץ בבניין בית המקדש, וגם כתב הרבה ספרים, רובם על ארץ ישראל, קום התהלך בארץ, שוט ארץ ישראל, עלו נעלה, והאחרון בשובי ירושלים. אז לפני שהוא יהיה פסקים מוזרים על ירושלים. בכלל ירושלים זה המקום הכי מוזר על פני כדור הארץ. אז הכל מוזר. קודם אגיד על ארץ ישראל. מצוות ארץ ישראל זה גם קשור לפרשת מסעי. מתחלקת לשלושה חלקים ככל דבר בצהל. יש מצווה לגור בארץ, מה שנקרא ישיבת ארץ ישראל. יש מצווה לבנות את ארץ ישראל, מה שנקרא מצוות יישוב הארץ. יש מצווה של ריבונות על ארץ ישראל, מה שנקרא מצוות ירושת הארץ. איפה זה כתוב? וורשתם את הארץ, וישבתם בה, וברמב"ן, הוספה ד' לספר המצוות לרמב"ם, שלא נעזביה לשממה, יישוב הארץ, או ביד זולתנו מן האומות, ירושת הארץ, כיבוש הארץ. וכן, הוא אומר, צריך לגור פה ולא בארץ שינר וכן הלאה. שאלה, האם שלושת המצוות האלה מעכבות אחת את השנייה או לא? האם אפשר לקבל, לקיים ישיבת הארץ בלי יישוב וכיבוש? יישוב בלי ישיבה וכיבוש. כיבוש בלי ישיבה ויישוב. שאלה ראשונה, האם אפשר לקבל, לקיים ישיבה בלי יישוב וכיבוש? לפי רבי צדוק הכהן מלובלין, בקונטרס ארץ ישראל, ולפי רבי יהושע בקוטנה, בשעות יושעות מולכו יורד דעה סמרבב, לא. אתה צריך לגור בארץ שהיא כבושה תחת ידך. כמו שכל אדם גר בארץ שלו כשהיא תחת הריבונות של עמו. ולכן אין מצווה לגור בארץ אם היא בידי הטורקים או לא יודע מי. אבל הוא מודה שזה דבר חשוב, שזה מצווה גדולה, כי זה מכין. אתה לא יכול לכבוש את הארץ מרחוק. כדי לכבוש את הארץ, אתה צריך להיות פה. אז בזה שאתה יושב פה,
אתה מכין את כיבוש הארץ. איך קוראים לזה? בהלכה, מכשירי מצווה. אין מצווה לזרוע ולקצור וכולו וכולו את החיטה. יש מצווה לאכול מצה, אבל אי אפשר לאכול מצה אם לא עשית את כל הדברים האלה, ולכן זה נקרא מכשירי מצווה. אבל כל הראשונים וכל האחרונים חולקים עליו, ועובדה שהרמב"ן אומר שצריך לעלות בכל הדורות. הרי בדור הרמב"ם, הרמב"ן זה לא היה השלטון שלנו. לכן גם אם אתה גר ואתה לא מיישב ואתה לא כובש, אז אתה מפסיד אלה שניים, אבל יש לך אחד הזה. האם יש מצווה ליישב בלי לשבת ובלי לכבוש? כן, הברון מרוטשילד, הוא יישב, הוא לא ישב והוא לא כבש. הוא היה נגד הרעיון הלאומי, חשב שהרצל מדבר שטויות, אלא ליישב, לבנות בתים וכולו וכולו. ובוודאי שיש לזה ערך, ליישב את ארץ ישראל. אפילו כתוב שקונים במסכת גיטין, וו, כותבים אונו בשבת, על ידי גוי, למכור, לקנות ממנו אדמה או בית בארץ ישראל. אבל בי שזה כמובן תחת שלטון גויים, ואפילו לא בטוח שאתה תגור שם. אבל עצם הקנייה, עצם ההתיישבות וכו'. האם יש מצווה לכבוש בלי לגור וליישב? בעצם מה שנקרא שלטון צבאי. כן? כמו הרבה מקומות בארץ ישראל היום, שכם, אין שם יהודים שגרים וגם לא מיישבים, אבל זה תחת שלטוננו. איך כתוב בשולחן ארוך, תף קוף, סמך, א', הרואה הרי יהודה בחורבנם, קוראה. מה זה בחורבנם? אומר רבית יוסף, אפילו בנויות יפה, אבל תחת שלטון גויים, קוראה. ואם הן חריבות לגמרי, אבל תחת שלטון שלנו, אינו קוראה. אז אתה רואה שעצם השלטון שלנו, יש לזה ערך, אף על פי שזה חרב. כן? אמר רבינו הרב צודה, אל תקרא אוטונומיה, אלא אנטומיה. כלומר, אנטומיה לחתוך לתוף הגוף החי. אין דבר כזה אוטונומיה. זה הכל שלנו, וגמרנו. מה זה אוטונומיה? ולא נותנים להם שום דבר. זה כתוב שגר תושב, לא נותנים להם לעשות שכונה. כי אם יעשו שכונה, באופן טבעי, יהיה להם כזה מין אוטונומיה. מה זה שכונה? שלוש. אז הם יעשו לעצמם כזה מין גרעין תורני, גרעין ערבי. לא, אלא הם צריכים להיות מפוזרים. אז אם הם מפוזרים, הם אלה הם אוטונומיה.
עזה זה לא טוב, כי זה אוטונומיה. אבל זה תחת שלטון שלנו. על פי החוק הבינלאומי, זה שלנו. אבל אין שם התיישבות יהודית, כי הרסו את גוש קטיף. ואין שם יישוב, אנחנו לא מיישבים. כל מה שבנינו בגוש קטיף הם הורסים. האם אפשר לגור בארץ ישראל מכסף מחוץ לארץ? אומר רב נזר, יורה דעה תפנון א', ודאי לא. אלא צריך להיות נורמלי. עם נורמלי, הוא חי מהכסף שלו. ולא מהכסף של אחרים. ולכן יעקב אבינו, כשהוא חזר לארץ, הוא נתן את כל כספו לאליפז, ואמר, אני לא רוצה את הכסף של חוץ לארץ. זה חומרה. כי אני מדבר על אדם שגר פה, מקבל כסף מחוץ לארץ. פה זה הכסף שהוא הרוויח. הוא לא רצה ליהנות ממנו פה בארץ. כי יישוב הארץ שאתה חי מהכסף שאתה מרוויח כאן. אבל זה, אומר אבני נזר, זה חומרה. יהודי אחד, אני מכיר, הוא גר, שכן. עלה לארץ, הפסיד כל כספו. היה לגמרי שבוע. הראיתי לו את האבני נזר, ותרחי נפשו. אבל לא ביקשתי את השלום. כי באמת הפסיד כל כספו. אבל זה חומרה. זאת אומרת, יש שלושה חלקים, וכל חלק יש לו ערך עצמי, אבל שלמות המצווה, זה כל שלושת החלקים. זה לא מספיק שיש, איך קוראים לזה, שלטון צה"ל, צריך שיהודים יגורו שם, וגם שיבנו את ארץ ישראל. זה שלמות המצווה. ועכשיו נשמע דברים מהרב מרדכי על הספר שובי לירושלים. כדי לבלבל את האויב, הוא גם כתב ספרים גלותיים. כדי לרמות, כמו הלכות שטריימל. כי שטריימל זה כובע רוסי. מה אכפת לנו פה שטריימל? זה כדי לרמות אותם. זה פוליטיקה. שיקרו ספרים, יקרו ספרים. טוב, נראה.